עושה את ההפך מכל הבנות, ויש לך עולם של פנטזיה מלא דמיונות. מתי תביני, זה לא איני, את מתנהגת נורא והיום. מתי תפסיקי להציק לי, תמיד את עושה דיכאון, דיכאון. תמיד את רוצה להיות מלכת הכיתה, ויש לך עולם של שטויות ואת לא מפסיקה. אני אחרת, לא מצטערת, שאני אוהבת לקרוא, ולא בא לי להיות נורמלית שהולכת כל היום לקניון. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו 1, 2, 3. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, מגלות איך פתאום בסופו של היום ל3 חברות יש אותו החלום. תמיד את רוצה שנלך לחטט בספרים, נראה לי עדיף שנלך לבלות עם חברים. אם תנסי קצת לא יזיק לך, אולי תגשימי לך כמה חלומות, ותפגשי שם את הנסיך גם, וכולנו נהיה אפיות. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו 1, 2, 3. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, מגלות איך פתאום בסופו של היום ל3 חברות יש אותו החלום. בחלום שלי אני הנסיכה, בחלום שלי אני פיה טובה, החלום שלנו יהיה גם אמיתי אם תבואו איתי. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו 1, 2, 3. 3 חברות תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, מגלות איך פתאום בסופו של היום ל3 חברות